מה קורה חברים? ואנחנו בפרק השלישי של מיינקראפט הישרדות, ואני לא הולך לעלות סרטונים תקופה קצרה כי אני יורד לאילת, ובאמת שיחקתי עוד פעם, שיחקתי קצת. אז בואו נתחיל, ואני חייב להראות לכם מה מצאתי, דבר שאין יותר בסט ממנו. מצאתי עוד צ'סט, רגע בוא, ותראו, זה מה שמצאתי כאן. לא השתמשתי בצ'יטים, תראו, לא השתמשתי בשום צ'יטים, וזה מה שחיכה לי. דיימונד צ'סט פלייט, דיימונד סורד ודיימונד פיקקס, כאילו פאק. באותו רגע השתגעתי, אבל זהו, הפעם אני אמרתי אני חייב לחכות לכם, והנה ראיתם דיימונד צ'סט פלייט. I'm volibeat, כמו בפרק הראשון, I'm volibeat. נו די כבר הוויט מעצבן. בואו נזרוק אותו לבאר, אולי נקבל עוד איזה משהו, וגם את הסידס. פיקקס, דיימונד פיקקס, איירון, חלק איירון, דיימונד סורד, ואני רעב. טוב, נשאר לי, זה יספיק לי רק ללילה של הפרק הזה. טוב, איפה שהצ'סט? זה הבית עם הצ'סט. תגיד לי, אתה רוצה שאני אעזור לך? נו, לך לשם. לכי? זה לא צפוי. נו, מה הבעיה שלך? טוב, כבר הרגתי אותה. יהי. לא, באמת? זה וילג'רים מניאקים. ואני אלך לשים את הדיימונד סורד שלי, הבואו שאין לי חצי מלאה. טוב, אם לא ראיתם את הפרק הקודם, תראו, ותבינו מאיפה השגתי את כל הדברים האלה. דיימונד סורד, דיימונד פיקקס, אני כזה מתלהב. וגם את הדבר הזה תבינו מהפרק הקודם. הרבה בלבלה. דיימונד פיקקס, טוב, אני אשאיר את הדיימונד פיקקס כי הוא יותר נחוץ לי. ויש מצב שפרק הבא אני אלך לעשות מיינינג. בפרק הרביעי הייתי אמור לעשות בכלל על הפרק השני. טוב, אני עובר לבית הזה. אני צריך יותר מקום. יש לי מקום באינבנטורי לכל הדברים שלי. וסלמת, בית מוזנח. רגע, בוא ניקח את כל הדברים. בטח יש לי מקום להכל. עכשיו אני צריך את הפיקקס. עכשיו עפים פה.
לי. לאיזה בית אמרתי שאני עובר? לזה, נכון? כן, לבית הזה. יאללה. בטח יש לי הרבה מאוד מקום. מאוד רציתי לשים את הצ'סט. ומנורת לילה. מה מסכן שלא יפחד לי בלילה. טוב, את כל השאר לשים בצ'סט. ויאללה, אני מסודר. אני מסודר. איזה כיף, יש לי אחלה של בית. בית של אחלה. וכמה זמן אני מצלם. נה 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 נינה. 6 דקות. תמיד אני קולע בול ב6 דקות. טוב, והפעם בגלל שיש לי דיימונד סורד אני קצת, איך אני אגיד על זה, מפחד על הדיימונד סורד שלי, ואני רוצה ללכת להילחם איתה. כמו שאמרתי בפרק הקודם, תכתבו לי בתגובות אם אני אלך להילחם ולא אשאר איזה נוב פחדן עם דיימונד סורד ודיימונד צ'סט פלייט ואיירון ארמו. טוב, תגידו לי את זה בתגובות, כן, לא רוצה לצאת דפוק. לה, בוקר טוב לכולם, נקווה שאין מופס. לה. בטח שאין מופס, ישנתי מוקדם לפני ספאון. הבנתם אותי? טוב, אז זה מגיע לי השטג מעצבן. תעשו את זה. אפילו אני אומר לכם. אני באמת צריך טורצ'ים. לא יזיק לי איזה כמה טורצ'ים. הופה. בהתחלה שלא ידעתי לשחק מיינקראפט, חשבתי שזה אובסידיאן ולא ידעתי שיש צמר שחור. זה תשמעו בפרק השני. גם על הבית הזה. וגם ביקשתי בתגובות שתכתבו לי אם אני אקח את האובסידיאן הזה. גם בפרק השני. כאילו כמעט אני משחזר את הפרק השני. באמת? לא חקרתי את המגדל שמירה הזה. סוג של קומה ראשונה, אין כלום. קומה שלישית. תראו, אני גבר, אני קופץ. אני דפוק. לי, תראי לנו. לא לי לעבור. לא, זה לצד השני. זהו, לא עוברים יותר. הנה my home. יש לי 10 טורצ'ים. ושיהיה לי סטאק של טורצ'ים, אני אלך לעשות מיינינג. טוב, קטע של ילדה. זה יישמע קצת דפוק. תעשו לי גם השטג ילדה. ומי שלא יודע, קוראים לי אור.
תראו, כל זה הם גידלו בשבילי. טוב. נכון שאמרתי לכם בתחילת הפרק שאני צריך לנסוע לאילת, ולא ציינתי שאני אעשה גם פרק קצר, כי כמה זמן נמצא להם? כל פרק אני עושה 10 דקות, ותודה שצפיתם, תעשו לייק, סאב, ויאללה ביי.